תנגנו. מוכנים? להסתכל על חורכה? מוכנים? בים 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 לנגן. זה בסדר, זה המצלמה של חורכה. בים, יאללה, לנגן. בים, בים, שבת, שלום, שבת, שלום, שבת, שלום לאמא, שבת, שלום ל... אמא, תביא את התוף שלה. תביא את התוף, איפה התוף? לכי תביא את התוף. איפה הוא? תבדקים שם. איפה התוף? תוציא אותו. הנה התוף. תנגני עם התוף. תנגני עם התוף. בואי תנגני איתנו, בואי. בואי תנגני עם אמא פה. בואי. פיטר פן. טוב, בוא. בואי תשירי שיר לחורכה. אז ביחד, אמא. חגיגה לילד, נכון. יום הולדת. ידיים, תח, תח, תח. ברגליים, תח, תח, תח. לה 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 לה. מה את עושה? שפגעתי? לה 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 לה. 1, 2, 3. לה לה לה. שפגעתי. אמא, מתום. יום אמא חמודה.